כן, הבעיה פה, אני אספר לך סיפור, תוכל להבין. הייתה אישה, פה בשביל לקבל אזרחות בלגית, אתה צריך ללמוד פלמית. זו הייתה אישה, משפחה שלנו, הלכה ללמוד פלמית. ובאותו קלאס, זה קלאס של העירייה, היו הרבה נשים, וגם היו ערבים. אז המורה, המורה, אמר לכל אחד להגיד כמה מילים בפלמית. אז נעמד ערבי, ואומר, אנחנו הולכים פה לעשות בבלגיה את דת האסלאם. אנחנו הולכים שמי שלא ישמור לפי החוקים של האסלאם, אנחנו נהרוג אותו. הוא אומר את זה בקלאס. המורה הבלגי היה בשוק, והוא לא אמר לו כלום. כל התלמידים היו בשוק, והוא לא אמר לו כלום. בסוף מישהו אמר לו, אם לא טוב לך פה, אתה רוצה מדינה לפי אסלאם, תלך למקום שהיית, שממנו אתה באת, מסוריה או מעיראק, אל תבוא לבלגיה. הבעיה היא לפעמים שהם באים לפה והם רוצים לכבוש את המדינה שיהיה כמו שהם רוצים. אנחנו מחזיקים שכל אחד שישמור את, את החיים שלו, אנחנו לא נכנסים לחיים הפרטיים, אבל האדם צריך להבין שאתה בא למדינה כמו לבלגיה, אתה צריך ללכת לפי הכללים של בלגיה. אתה בבית שלך, תעשה מה שאתה רוצה, אבל אתה לא יכול להפוך את כל המדינה. אנחנו מדינה דמוקרטית. וכואב הלב שאתה שומע שבמסגדים של האסלאם מדברים נגד אנשים שחיים בבלגיה. אתה לא תשמע בשום בית כנסת שמדברים חס ושלום לעשות משהו לא טוב לערבים. אתה לא תשמע את זה. אבל אתה תשמע את זה אצלהם, מה שמדברים, וזה מאוד הפריע לנו, זה מאוד מפריע לנו.